ספירת העומר. כתבה ריקי זקן. למחרת חג הפסח מתחילים, שבעה שבועות סופרים. ארבעים ותשעה ימים. ביום השלושים ושלושה אש אל השמיים עולה, שרים כולם לגאולה. ביום החמישים את חג השבועות חוגגים. באביב פרחים נפתחים, קוצרים, שיבולים. תם אביב, חיטים מבשילים. הקור מפשיר בחג קציר. ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, חג נפלא, נדליק מדורה גדולה. ובליבנו התפילה, שבזו המדורה יישרף כל מה שרע. כי האש ברה ללוחמים בגבורה, חץ וקשת ותפילה, ביום בו התחילה וביום בו נגמרה המלחמה. המלחמה נגמרה, והנה אליהו הנביא בפתחה של מערה. שם איש זקן ובנו יושבים, לומדים תורה. אורה לתורה, נדליק מדורה, ללוחמים בגבורה, נדליק מדורה גדולה. ובליבנו התפילה, שבזו המדורה ישרף כל מה שרע, ויהי שלום על ישראל. שבזו המדורה ישרף כל מה שרע, ויהי שלום על ישראל. ל"ג בעומר, הנה, בא, כתבה ריקי זקן. אש דולקת, אש צוחקת, להבה עולה יורדת. שמאל ימינה, מתנדנדת. להבה חביבה, ל"ג בעומר, הנה, להבה עולה לה, והאש גדולה. אש בוערת, אש רוקדת. עוד קרש, עוד קיסם,
לינדורה. להבה עולה עולה, והאש גדולה. להבה עולה עולה, ל"ג בעומר, חג נפלא. יונת השלום, כתבה ריקי זקן. יונת השלום, היא תגיע, עוד מעט היא תופיע. על גבה את השקט נושאת מן המרחקים. יונת השלום, היא בדרך. מעל גבה את השקט היא מפזרת על פסגות ערים מושלגים. השקט נמס לנחלים. יסחף לו השקט על אדוות עגלים. ותדבק בו הרוח ולכאן תביאו. יונת השלום, היא תגיע, ואיתנו המלחמות. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. Thank you.